שלום לכם, צופים יקרים, מה שלומכם היום הגדוש הזה, ואני מתחילה אותו עם אורח קבוע שלי, שאני ממש שמחה לארח אותו כל שבוע כמעט באולפן, פרופסור ירון זליכה, מה שלומך? בוקר טוב. בואו נדבר ברשותך על המתווה הנשיא שהתפרסם אתמול. כולם תלו בו הרבה תקוות, אני אומרת, כן, כולם תלו בו הרבה תקוות, כי כולם חשבו שיש פה שחקן שרוצה באמת לעשות סוג של פשרה שנכון שתהיה גלולה קשה משני הצדדים, אבל בסופו של דבר אנחנו בעצם קיבלנו מתווה שהוא כל כולו המתווה של המכון הישראלי לדמוקרטיה בעצם. המתווה הזה, לצערי, הוא בעצם להשאיר את המצב הקיים עם המון שינויים שלא אומרים כלום. יש ספר מופתי שאני מציע לצופים שלנו לקרוא, של תומאסו דה למדוזה, הברדלס, שבתאר סיטואציה דומה, אין לנו זמן, אני לא ארחיב, אבל הוא אומר משהו מאוד מעניין. Everything needs to be changed in order that nothing will be changed. יש פה ניסיון לעשות המון שינויים שבעצם לא משנים כלום. אני מנסה להיות פוזיטיבי, אני רוצה לקחת רק אלמנט אחד במתווה שאני רואה בו בסיס. הזדמנות טובה, כל היתר לצערי אני לא רואה. אבל בנושא אחד, הזכות של בית המשפט העליון לפסול חוק של הכנסת. הוא בא ומציע שרוב ששני שליש מתוך 11 שופטים. אני חושב שאם נרחיב את זה לכל 15 שופטים, לא 11, כך שנשיאת העליון תוכל לבחור איזה הרכב שבא לה, ואז להנדס שני שליש שהם בעצם לא שני שליש. ניקח את המרכיב של השני שליש, נרחיב אותו לכל בית המשפט העליון, לכל 15 שופטים, יש לנו פה בסיס שיכול להיות נהדר, זה לא מאוד רחוק ממה שהממשלה הציעה, היא הציעה תריסר מ-15, פה הנשיא מציע שני שליש, זה 10 בעצם, אם נרחיב לכל בית המשפט העליון, וזה נראה לי מאוד סביר והוגן, אני מקווה שהממשלה תגיד, את זה אני מקבלת, שני שליש מכל 15, אז הנה סוגיה אחת, הגענו לאיזושהי הבנה שהיא לא כל תאוותם בידם של אף צד, אבל בעיניי היא נראית לי פרפקט. ואולי זה יהווה בסיס לנשיא לתקן את יתר הצעותיו באופן שיחזור להיות באמת מגשר הוגן שמציע הצעה שהיא לא טובה באותה מידה לשני הצדדים. השאלה היא מה קרה לנשיא בין הנאום הראשון שלו לבין המתווה שלו של היום. זאת אומרת, בנאום הראשון שלו הוא הציע כמה דברים הרבה פחות נוטים לצד אחד, הרבה יותר מאוזנים. לכן נהרו אליו מלא אנשים, אני מכירה בקרוב. והפחידו אותו. עשרות בעלי הון. השמאל הפחיד אותו. הימין, אני חושבת שיש המון אנשים בימין, ואני מכירה חלק מהם, שהלכו אליו בתום לב, בתקווה שיהיה באמת איזשהו נושא. מה קרה לו בין שני התאריכים האלה? אני מכיר את הנשיא הרצוג כבר 20 שנה. אני מאוד מעריך אותו. אני חושב שהוא אדם ישר, מצפוני, ראוי. אני לא מפקפק כהוא זה בכוונותיו הטובות. אני חושב שכמגשר, שמוסכם על כל הצדדים ועל רוב העם, הוא לא עשה עבודה מספיק טובה, אבל זה לא פוסל את המאמץ שלו, זה לא פוסל את הכוונות שלו, ואסור שזה יפסול את המשך המאמץ שלו. כיוון שהשסע החברתי שמתחולל פה הוא איום ונורא. יש פה גורמים קיצוניים שלא מעוניינים שיהיה פשרה. הם מעוניינים שיהיה פה מלחמת אחים, ממש כך. ואני חושש מכך. השסע החברתי מסוכן, ולכן אני רוצה לחזק את הנשיא. אני מקווה שהממשלה תיקח את האלמנט הזה שאמרתי קודם, תאמץ אותו, כדי לתת עידוד לנשיא לשפצר את ההצעות שלו ביתר הנושאים, כדי שהוא יצליח להוביל את כולנו לחוף מבטחים. ממש שאלה האחרונה לגבי נגיד בנק ישראל. שהתראיין ב-CNN והשתמש במילים irrational exuberance, ripple effect, כל מיני דברים מאוד חמורים. זה התפקיד של נגיד בנק ישראל? בוא נעשה ברשותך הבחנה בין הזכות שלו לדבר לבין התוכן של הדברים. כן. לגבי הזכות שלו, אני לא רוצה לערער כהוא זה על הזכות שלו לומר את דעתו. וזאת מכיוון שכל אמירה
תערער על זכותו לדבר, עלולה להתפרש, בוודאי בעידן כזה של הסתה כלכלית מאוד חמורה, עלולה להתפרש כאילו מישהו רוצה לשים כבלים על העצמאות של בנק ישראל לנהל מדיניות מוניטרית. יש לנו תקופה מאוד קשה בשוקי ההון, העצמאות של בנק ישראל היא מאוד חשובה, היא עוגן יציבות מאוד חשוב, אסור לערער על זה. ולכן אני לא חולק על זכותו לומר מה שהוא רוצה, גם כשהוא טועה. עכשיו לגבי תוכן דבריו. תוכן דבריו מטריד אותי מכיוון שהוא לא מאוזן. אם היה לנו מדובר במערכת משפטית טובה, לא מצוינת, רק טובה, אז אפשר היה לבוא ולהגיד, תשמע, יש לך מערכת טובה, שינויים בוודאי שהם משמעותיים, זה מסוכן, כי זה אנחנו יכולים להידרדר. אבל יש לנו מערכת משפט לא מתפקדת. לא מתפקדת לא רק במובן החברתי, היא לא מתפקדת במובן הכלכלי. היא פוגעת קשות באופק הצמיחה של המשק הישראלי. לא צופה פני עתיד. היום, as we speak, היא מרוקנת מכל תוכן את חוקי התחרות. דיברנו על זה. את יודעת מה? בוא ניקח דוגמה מהשבוע. למה ניקח מההיסטוריה הרחוקה? מזמן הרעיון האחרון שלי אצלך. לעד היום, בית המשפט פסק עוד פסיקה. הוא אישר הסדר פשרה, הוביל הסדר פשרה, בתביעה ייצוגית נגד אוסם, מונופול אוסם שעושק אותנו יום אחר יום. הם עבדו על הציבור, הם הקטינו את האריזות, נדמה לי מ-300 ל-250 גרם, בלי להודיע לציבור. וגם העלו מחירים דרך אגב, אבל נעזוב את זה בצד. זה בעצם עליית מחירים שמטעה את הציבור, הוא התרגל לקנות אריזה של 300, פתאום הוא בעצם משלם יותר על 250. תבעו אותו תביעה ייצוגית. זו בעיניי עבירה חמורה על חוק ההגבלים העסקיים וחוקי התחרות. זו עבירה חמורה. בית המשפט הוביל פשרה שבו אוסם, אני מקווה שאני מדייק, אבל אם אני טועה זה לא בהרבה, יתרמו מוצרים בשווי של 900,000 שקל. תגידו, אתם צוחקים עליי? את יודעת כמה הם הרוויחו מהקרנבל הזה? אז הם יחזירו עכשיו 900,000 שקל בתרומות או תשים הם קדושים? לא, גם למי? כאילו... זה בית המשפט. בשביל זה אנחנו צריכים אותו. הם אמורים להגן על זכויות האזרח. הזכות שלי שלא ירמו אותי. הזכות שלי שהבנקים לא יעשקו אותי, והמונופולים לא יעשקו אותי, והיבואנים הבלעדיים לא יעשקו אותי. אז בסדר, הממשלה לא עושה את עבודתה, אני מסכים. אבל גם אתם לא עושים את עבודתכם. אתם לא יכולים לרחוץ בניקיון כפיכם. אתם מתלוננים שעכשיו פוליטיקאים יבחרו שופטים. איך אתם נראים? אתם כלום ושום דבר. בכל נושא תחרות, בכל נושא ההדרה, יש המון סרטונים. בזכות בית המשפט העליון, יש זכויות לנשים. תגיד לי, אתה צוחק עליי? אנחנו המדינה עם הפער המגדרי הכי גדול במערב. או בזכות בית המשפט העליון, מגינים על זכויות של השד יודע מי. באמת? איזה מדינה קשה אנחנו. זכויות, דמוקרטיה, לך לסופר, תחפש את הדמוקרטיה. איך אני אוהבת שאתה מתעצבן? את מעצבנת אותי על הבוקר. איי. טוב, ירון, תודה רבה. תכף שבת. כן, נרגע. בוא נרגע, הכל טוב, בעזרת השם ובעזרתנו. אני מאמין, גם אותי ככה חינכו. אלוהים עוזר למי שעוזר לעצמו. חד משמעית. אני מקווה שכולנו, משני המחנות הפוליטיים, נעזור אומץ להתפשר, להתגמש, לחפש פשרה הוגנת. למרות שאני חולק על עמדת הנשיא, אני מברך אותו ומחזק את ידיו שימשיך במאמציו, ונקווה שיביא את כולנו לחוף מבטחים. אמן. תודה רבה לך, פרופסור ירון זליכה, ותודה לכם שהייתם איתנו. אני מקווה שנהנתם מהשיח הזה, כי אני נהניתי מאוד מאוד. ושיהיה לכם אחלה יום. להתראות.